אל הרומים היי. על כן, לאחר שהוצדקנו על סמך אמונה, יש לנו שלום עם אלוהים, הודות לאדוננו ישוע המשיח. דרכו יש לנו גם גישה, באמצעות אמונה, לחסד הזה שאנו עומדים בו, ואנו מתהללים בתקווה אל כבוד אלוהים. אך לא זאת בלבד, אנחנו מתהללים גם בצרות, שכן יודעים אנו כי הצרה מביאה לידי סבלנות, והסבלנות לידי עמידה בניסיון, ועמידה בניסיון לידי תקווה. והתקווה אינה מחזיבה, כי אהבת אלוהים הוצקה לתוך ליבנו על ידי רוח הקודש שניתנה לנו. הנה, בעוד שהיינו חסרי אונים, בהגיע השעה מת המשיח בעד הרשעים. והרי לא במהרה ימות מישהו בעד אדם צדיק, אם כי בעד האיש הטוב אולי יעז מישהו למות. אולם אלוהים מגלה את אהבתו אלינו בכך שהמשיח מת בעדנו כאשר עוד היינו אנשים חוטאים. וכעת, לאחר שכבר הוצדקנו בדמו, בוודאי ובוודאי שניוושע על ידו מן הזעם. שכן אם בזמן שהיינו אויבים נרצנו לאלוהים במות בנו, על אחת כמה וכמה ניוושע בחיי בנו לאחר שכבר נרצנו. ולא זאת בלבד, אנחנו גם מתהללים באלוהים הודות לאדוננו ישוע המשיח, שבאמצעותו קיבלנו עתה את הריצוי. לפיכך, כשם שעל ידי אדם אחד בא החטא לעולם, ועקב החטא בא המוות, כך עבר המוות לכל בני אדם, משום שכולם חטאו. הרי עוד לפני התורה היה החטא בעולם, אלא שאין הוא נחשב באין תורה. בכל זאת שלט המוות מאדם ועד משה, גם על אלה שלא חטאו בעבירה דומה לעבירה של אדם, אשר הוא דמות מקבילה לאחד שהיה עתיד לבוא. אולם לא הרי העבירה כהרי מתנת החסד, שכן אם בגלל העבירה של אחד מתו הרבים, על אחת כמה וכמה, בחסד האדם האחד, ישוע המשיח, שפעו לרבים חסד אלוהים ומתנתו. ואין המתנה כמעשה האחד שחטא, כי המשפט עקב עבירה אחת יצא להרשעה, אבל לאחר עבירות רבות, מתנת החסד היא זיכוי. שהרי אם על ידי עבירה של אדם אחד מלך המוות, כל שכן המקבלים את שפע החסד ואת מתנת הצדקה, ימלכו בחיים בגלל האחד ישוע המשיח. ובכן, כשם שעבירה אחת היא הרשעה לכל בני אדם, כן גם מעשה צדקה אחד הוא זיכוי של חיים לכל בני אדם. כי כשם שבגלל אי ציותו של אדם אחד נעשו הרבים לחוטאים, כן גם בגלל ציותו של האחד יעשו הרבים לצדיקים. התורה באה ובכך רבו העבירות, אבל היכן שהתרבה החטא, החסד שפע עוד יותר. וכך, כשם שהחטא משל במוות, כן גם ימשול החסד באמצעות צדקה, והתוצאה חיי עולם על ידי ישוע המשיח אדוננו. אל הרומים וב. אם כן, מה נאמר? הנמשיך בחטא כדי שירבה החסד? חס וחלילה. אנו שמתנו לגבי החטא, איך נמשיך ונחיה בו? האינכם יודעים כי כולנו אשר נטבלנו למשיח ישוע, למותו נטבלנו? נקברנו איתו בתבילה למוות, כדי שנתהלך גם אנחנו בחיים חדשים. כשם שהמשיח הוקם מן המתים על ידי כבודו של האב. שכן אם התאחדנו איתו במוות דומה למותו, כך גם נתאחד איתו בתחייתו. זאת אנו יודעים. האדם הישן אשר בנו נצלב איתו כדי שיהרס גוף החטא ולא נהיה עוד עבדים לחטא. שהרי המת משוחרר מן החטא. אבל אם מתנו עם המשיח, מאמינים אנו כי גם נחיה עמו. אנחנו יודעים כי המשיח, לאחר שקם מן המתים, לא ימות עוד. המוות לא יוסיף לשלוט בו. הרי במותו
מת אחת ולתמיד לגבי החטא, אך בחיותו הוא חי לאלוהים. בדרך זאת, גם אתם חישבו את עצמכם מתים לגבי החטא, אך חיים לאלוהים במשיח ישוע. לכן, אל ימשול החטא בגופכם בין התמותה, ואל יכניע אתכם לתאוותיו. ואל תמסרו את עבריכם לחטא ככלים של רשע, אלא מסרו את עצמכם לאלוהים כאנשים חיים שהוקמו מן המתים, ואת עבריכם תמסרו לאלוהים ככלים של צדק. החטא לא ישלוט בכם, כי אינכם תחת יד התורה, אלא תחת יד החסד. ובכן מה? האם נחטא מפני שאין אנו תחת יד התורה, אלא תחת יד החסד? חס וחלילה. האינכם יודעים שכאשר אתם מוסרים את עצמכם כעבדים למישהו כדי לציית לו, עבדים אתם למי שאתם מצייתים, או לחטא המוליך אל מוות, או לציות המוליך אלי צדקה. אך תודה לאלוהים על שאתם, אשר קודם לכם הייתם עבדים לחטא, נשמעתם בכל לב לדרך התורה אשר חונכתם בה, ולאחר ששוחררתם מן החטא, נעשיתם עבדים לצדקה. אני מדבר בדוגמאות אנושיות בגלל חולשתכם, חולשת בשר ודם. כמו שכעבדים לטומאה ורשע מסרתם את עבריכם לתכלית של רשע, כן אתה, כעבדים לצדקה, מסרו את עבריכם לתכלית של קדושה. הרי בעת שהייתם עבדים לחטא, חופשיים הייתם מן הצדקה. ואולם, איזה פרי היה לכם אז מאותם דברים שאתם מתביישים בהם עכשיו? הלא המוות הוא תוצאתם. אבל כעת, כשאתם משוחררים מהחטא ומשועבדים לאלוהים, יש לכם פרי המביא לידי קדושה, והתוצאה היא חיי עולם. כי שכר החטא הוא מוות, אבל מתנתו של אלוהים היא חיי עולם, במשיח ישוע אדוננו.